שלום, היום אני רוצה להציג אפליקציה שנקראת קוויבר, אפליקציה של אוגמנטד ריאליטי, מציאות רבודה. היא בונה רבדים של מידע מתמונה של דו מימד לתלת מימד. ככה היא נראית כשאנחנו פותחים את האפליקציה. בואו נראה מה היא עושה. הורדתי מאתר של קוויבר תמונה של הר געש ונתתי לילדים לצבוע. אני מניחה כעת את התמונה על השולחן. עכשיו אני לוחצת על הפרפר, על האייקון של קוויבר, זה גם האייקון של האפליקציה, ואני עומדת מאחורי התמונה. שימו לב שהתמונה הופכת להיות אדומה, אני צריכה ללכוד את כל התמונה, היא הופכת להיות כחולה, ירוקה, בפרוסס, והופ, הנה הר הגעש שלי. הנה הר הגעש שלי בצבעים שצבעתי. אם אני רוצה לראות אותו, את הר הגעש האמיתי, אני לוחצת על הצבעים. הופ, הנה הוא. מדליק. אני מחזירה לצבעים שלי ואני אלחץ על הכפתור של האש ואני אראה את החיתוך של הר הגעש. אני עכשיו אתיישב כדי שתראו יותר טוב. אתם רואים ממש את תמרות האשן של הר הגעש, את המגמה שפורצת לאט לאט מתוך לא הר הגעש, ואני רוצה לראות ולחמם אותו. בואו נראה מה יקרה. אני מחממת את הטמפרטורה. הטמפרטורה כאן עולה, ולאט, לאט, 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 מתחיל להתפרץ. התפרץ לי הר הגעש. הר הגעש בצבעים של הציור שלי. ושוב אני יכולה לחזור ולראות אותו גם בצבעים האמיתיים. ואני ממשיכה לחמם את הר הגעש עד שהוא מתפרץ. מדהים. אני לוחצת על כפתור הבית ויש לי כאן ציור של מוח. בואו נראה. מתחילה קוויז, שאלון, סטארט קוויז. אני לוחצת על ההתחלה. הוא שואל אותי, איפה הקרייטר? אוקיי, איפה הקרייטר? אם אני לא יודעת, אני יכולה כמובן לתת לילדים לעזר בסמארטפון, ושיחפשו את המילה באנגלית וילמדו גם עוד מילה באנגלית. אולי זה כאן? בהחלט. אני מקבלת ניקוד אם אני מצליחה. מגמה צ'מבר, איפה היא? איפה המגמה צ'מבר? אני מניחה שזו זו. אוקיי? אני מקבלת את הניקוד וככה הלאה צוברת נקודות. אני רואה את, על גבי התמונה תלת מימד שלי את המיקום של כל הר הגעש, של המגמה, של ארובת הר הגעש, של האשן המתאמר, וככה אני לומדת על חלקי הר הגעש וממש חובה מדו מימד לתלת מימד את ההתפרצות, ואני חושבת שזאת חוויה לימודית נהדרת לילדים. אז מקווה שאהבתם את זה. תודה.